פתאום התחלנו לשמוע רעש של האבנים וכאילו ממטרות שפותחים אותם, אבל ממש חזק, פי שמונה ממטרות רגילות. ואז מישהו, כאילו החובש, התחיל לצעוק שיש שיטפון וכולם לעלות למעלה. תוך שנייה כבר ראינו אותו. אחת האבנים בערך בגודל של של חצי בן אדם, עפה על, על אחד הקירות שם, עם הגל הראשון של השיטפון, שהוא היה הגל הכי מסיבי, והתפוצצה ועשתה בום בכל, בכל הנחל, שאנשים אחרים גם שמעו אותו, כאילו שאלה שהיו למטה וככה הם ידעו שיש שיטפון. אז היה בום ענקי, הקיר קצת התחיל להתמוטט, כזה נפל ממנו חתיכות, ואז כזה כולם אמרו לקפוץ, והכל הדבר הזה בעניין של שניות, השביעות השנייה אפילו. ואז כאילו אני קפצתי מעל איזה מדרגה, ואז שהסתובבתי שנייה לראות מה קורה עם הבנות, וכבר המים הגיעו לי לרגליים, הם היו מאחוריי, אני הלכתי שנייה לשאול אותם משהו, והבנות היו מאחוריי, כשהסתובבתי כבר ראיתי אותם כאילו מקבלים את הדחף של הגל והוא סחף אותם. כמה בנות? של כמה בנות, הרבה בנות. הבנתי, זה כאן. עוצמתי, בחיים לא ראיתי דבר כזה. כאילו אין איך לתאר את זה, ובאותו רגע זה היה רק גובה של מטר וחצי, זה בגל בגובה של מטר וחצי. הוא הגיע לי כבר לרגליים, למרות שהייתי על המדרגה הגבוהה, וראיתי שזה מתחיל לעלות. אז מה יפקו, כאילו, החובש והמדריך והחניך מכיתה י"א, הם גם הספיקו לקפוץ. ואז הם צעקו לי, תעלה למעלה, תעלה למעלה, תעלה למעלה. התחלתי לרוץ לטפס על המצוק שם, על ההר. ראיתי אותם ממש לשבריר שנייה, וכאילו לא היה זמן להסתכל. ראיתי אותם נסחפות, אבל ידעתי שאין מה לעשות, והם עכשיו צעקו כאילו, כולם לעלות למעלה, והם צעקו לאלה שמקדימה שיש שיטפון. ואז פשוט כולם התחילו, כאילו אנחנו ארבעתנו התחלנו לעלות למעלה, למצוא קליטה, להתחיל טלפונים, וכאילו התקיף את כולם, אף אחד לא טיפה לזה בכלל, כאילו, כלום.